נקודות מנוחה. המנצח, כאילו, למה אתה הורס כשזה נהיה מעניין? למה להרוס? אנחנו נדבר על זה. אתה יכול לשאול בתוכנית. טוב. ברוכים הבאים ל-The Sweep. שלום, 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 וברוכים הבאים לעוד פרק של The Sweep בשיתוף הופס בחזרה באולפן. כרגיל אתם יכולים לשמוע אותנו בכל אפליקציות הפודקאסטים ובספוטיפיי, יוטיוב ובאתר הופס. שלום סתיו. אהלן. שלום לך מפיק העל סגב מטוס. ערב טוב דביר. ושלום למרסלו. ארטיום דולקופיאט לכולם. וואו, מה, מי זה השם הזה? היה סיולם, לא? ארטיום דולקופיאט הוא אלוף אירופה בהתאמנות קרקע. זכה לפני כמה ימים, וזכה במדליית הרד בסוס קפיצות או משהו כזה. בסוס קפיצות? סוס קפיצות. קפיצות סוס? קפיצות סוס. הרדלס. יפה, זה? ואיך הוא לא הגיע למבזק? אני לא אחראי על המבזק. המבזק של ז'ק. לא, אבל אם הוא היה אז הייתי כועס. לפני שאנחנו מגיעים לכרך? כרך השלישי, מתוך... זה נשמע לא טוב, אבל בסדר. כרך? כרייך השלישי. זה היה קצת שמה, נגע. אז עברנו שני כרכים מאחורינו, ואנחנו בכרך השלישי, וזה הפרק הראשון של הכרך השלישי, אז אם אתם רוצים לחזור ולשמוע את הבית האטלנטי, והבית הדרום-מזרחי, והדרום הערבי, והצפון מערבי, אז אתם יכולים לשמוע אותם. אנחנו עכשיו בכרך זה, עם הבית הפסיפי, והדיוויז'ן המרכזי. אנחנו מתחילים עכשיו עם הדיוויז'ן המרכזי, ואנחנו נמשיך בפרק שיצא בסמוך לפרק הזה, עם הפסיפי המעניין. לפני שאנחנו נכנסים, כן. אתם רוצים להמשיך את השיחה שהייתה לכם לפני הפרק? בגדול מרסל סתיו, אתה לא יכול להיות עכשיו שבוי. סתיו, ציור טיים. בוא תיתן לנו איזה הקדמה. מרוץ של 240 קילומטר, מרסלו, המנצח. האם יש לו איזו עצירה כזאת של איזה 4-5 שעות? לא 4-5 שעות, עצירות של 10 דקות. עצירות, מישהו רץ 240 קילומטר. אתה צריך להחזיר אותם אחורה שנייה. מרסלו אמר רגע לפני השידור, שיש מרוצים של 240 קילומטר. מרוצים של אולטרה מרתונים, שזה 42 קילומטר ומעלה, שאנשים אשכרה רצים אותם ונהנים. ובהמוניהם. מאות אם לא אלפים בכל מרוץ. זה לא אומר שאותם מאות או אלפים מסיימים את המרוץ, אבל כן, מזנקים. סתיו, אתה לא יכול להיות פה קבוי, אתה ידעו לך מלא פולו-אפ קוושטיין, דבר שזה מעניין אותך. מה? אתה סגב הרס, מה אתה רוצה? איך סגב הרס? כי אתה לא יכול להחזיר אותי לאיפה שהייתי. אני פשוט לא מצליח להבין בן אדם שרץ 240 קילומטר, שיעצור 100 פעם מ10 דקות. מה זאת אומרת הוא רץ 240 קילומטר? זאת אומרת, אתה רצת 240 קילומטר בחייך, ועצרת מיליון פעם. אוקיי, סבבה. אבל זה בדיוק הטענה שלי, שאם אתה לוקח יום, אולי, בספק. 240 קילומטר. אולי הוא הגיע ל-220. אם אתה לקחת יום כזה, נחת, קמת הבוקר, אתה ממשיך ואז סופר את זה, סבבה, שירוצו גם 2,000, זה לא יפתיע אותי, אבל 240 קילומטר. כן. מה? כשאני אעשה את זה, אני אגיד לך מה, אני עוד לא שם. וכמה זמן עושים את זה? 24 שעות. כמה השיא שלך, מרסלו? ב-24 קילומטר. לא, השיא שלך בכמה הכי ארוך שרצת. נכון עכשיו חצי מרתון, מתאמן כרגע למרתון. לא יאמן. מקווה שנגיע לשם. אז תעשה אותה עוד 200 מטר, וזה יהיה אולטרה מרתון, שלא קראת לזה. אתם זוכרים שהוא בא לפה פצוע לפני שנה ומשהו? כן. תזכיר לי? בקושי התיישבת. נכון. מה זאת אומרת? נפצעתי מכדורסל. עם טל נחום, לא? לא עם טל נחום. עם שי גרינברג. שי גרינברג. זכרתי שזה היה מישהו מהקהילה. מאז נפצעתי עוד פעמיים בכדורסל, אז כן. בקיצור, לא הייתי לוקח אותך בפנטזי עם כל הפציעות האלה. פציע. יאללה. בואו נצא לדרך עם הסקרים. אני אזכיר, אם אתם רוצים להשפיע בסקרים, The Sweep בטוויטר, זה המקום בו אתם יכולים לעשות זאת. סגב. סקרים אבדול ג'אבר, חברים. אז בהשראת התגובה של טל קינן, מה קמפצו יותר? משקה קפה יומרני או מאכל איטלקי? שתכלס המשקה קפה הוא גם איטלקי. לא בהכרח. הקמפצו זה לא יהיה משקה קפה איטלקי, קפה איטלקי, הוא יהיה קפה, לא יודע. קמפצו יכול להיות כל משקה לטיני. קמפצו. 60% הולכים עם משקה קפה יומרני, בוודאי. כן. אז אם אנחנו כבר במשקאות, תגידו, אתם שותים את המיץ של הסלט?
דוחה בהחלט, 61% אומרים שלא. מת על זה. דביר, זה היה יותר, זה כאילו לא באמת דיברנו על זה שבוע שעבר, כי יאללה. סתם זרקת את זה ישר לסקר והמשכנו הלאה, אבל אחד הדברים מתאימים. ראיתי את זה אתמול בטוויטר, תוך כדי שאני אוכל ארוחת ערב. ושותה את ה... וקערת סלט מולי, והייתי חייב לשתות את זה. איך, אני מת רואה, על זה. רואה, מה זה לשתות? מת? אני לא מעביר לכוס ושותה. ברור. לא, אתה לוקח כשנגמר מהצלחת. הסלט, אני אתה לוקח מהצלחת. כן. לא, עם כף או טובל את הלחם. לא, לחם, שנייה, לטבול את הלחם זה לא לשתות את זה. נכון, זה לגיטימי צודק. לחלוטין. לטבול את הלחם זה לגיטימי. זה מה שאני עושה מזה יותר טעים, אבל אם לא היה לי לחם, כן, הייתי לוגם. אני נגעל מלראות את זה, כאילו אחד הדברים הסנויים כן, האלה, אני לא אפילו- מבין איך אנשים עושים. אפילו אוקיי, אז על לדמיין אותו- את זה. אז על אותו משקל, פתחתם קופסת שימורים של תירס, האם רוקנתם את המיץ של התירס לקרוס ושתיתם? מה? חס וחלילה. וואו. מה? ודאי. וואו. אני- וואו. הלכתם לטיול עם הכלב שלכם, הוא עשה קקי, הרמתם ואכלתם את הקקי שלו? היי, I regret nothing. באמת. דביר, כן. זה הגזמות. לא. אני חושב לא, שזה דביר, דברים באמת. שאסורים לאכל, כאילו. לא, שתייה. זה לא. אני צוחק, כן, זה שימורים, אבל... זה אדיר. שים את זה בסקר. מה זה אדיר. הטעם של זה? אני ידעתי הרבה אנשים עושים את זה. מה זה טעם? זה טעם של תירס מתוק. פשוט מים בטעם תירס? כן, מתוק. היית- מאוד מתוק. היית מוציא לשוק משקה בטעם תירס, מתוק? כן, אבל זה לא אומר שיש את הנוזל מהשימורים. לא. לא. היית מחפש איך להגיע לטעם של הנוזל מהשימורים כדי... אני לא יודע, אני תוך מעניין, כדי שאנחנו אם הוא מדברים אומר שזה עכשיו, כל כך טעים. אני שותה בירת לחם בננה, אז אני לא יודע מה עוד עם אפשר טעם להגיד. מדע. לא, אני אגיד לך, כי אם הייתי מוציא משקיע, הדבר ראשון הייתי מקליל את המרקם, כאילו שלא יהיה נוזל כבד, ו... זה נוזל כבד ב... כן, זה לא מים. דרך אגב, קורן סירופ משתמשים בזה למלא דברים. כן. אני גם משתמש בנוזל של התירס לדברים, אבל אני לא אשתה את זה. חבל, ניסית? לא יודע, כאילו יש מצב שכן, אני בדרך כלל תואם הכל. כאילו זה לא שלא אשתי, אתה יודע, אבל... תנסה. את הזה של האננס אתה שותה, נכון? לא! די, דביר, זה נו, כולם מספיק בצבא, כבר. כולם די. שותים. בצבא אני אנשים מסכים היו רבים שכולם על זה. שותים. אני מסכים, אבל אני בצבא אנשים היו רבים על זה. לפני שהיית צמחוני, המים של הטונה, על אותו משקל, אדוני הנכבד שלי. לא. תודה לא, רבה. זה לא. סקר שלישי ואחרון להיום, שרלוט, כן או לא? חשוב. חד משמעית, 71% אמרו שלא שרלוט, רק לא שרלוט. מעניין מה גורדון היוורד, 29% זה יפה. מעניין מה גורדון היוורד יגיד שהוא ישמע את הסקר הזה, מעניין איפה למלו ישים אותם שנה הבאה. נכון? תן להם. דביר, כן. אלו היו הסקרים, חזרה אליך. תודה רבה, וסתיו, אני רואה שאתה לא שותה שום דבר, אז אני מניח שאתה מוכן. דביר, רגע, להפך, אם הוא לא שותה שום דבר, הוא לא מוכן כנראה. האם אתה מוכן? זה לא יותר טוב מזה. סתיו, דביר, האם אתה מוכן? דביר. זה על אש קטנה בינתיים. זה מגיע בטפטופים. אבל זה עדיין לא קרה באופן מלא. אבל, פרסיזן, ווסטברוק, ביל וברטנס בחוץ, 6 מ-6 מהשדה, 3 מ-3 מה-3, 15 נקודות. וככה לא פתאום, היפרוונטילציה מדני אבדיה is back. אין כמו הפרסיזן, בשביל לשאול את עצמך, האם העתיד של הלייקרס זה טלן הורטון טאקר? לא האמנתי שזה יקרה, אבל קווין דורנט נראה טוב. הדנק, שהפך לסל הראשון שלו, צמרמורת. ברוקלין יהיו טובים. אמנם פרסיזן, אבל העובדה שהחמישייה הראשונה של הקליפרס לא טוב בתזמונים, אני מודה, סליחה. קיבלה 70 נקודות מהמחליפים של הלייקרס, אמורה להדאיג. יוצא לי לראות מעט מאוד, ובמעט מאוד, אני מתכוון בכלל לא, כדורגל ישראלי. אבל בטעות יצא לי לראות, בטלוויזיה המשנית, הפועל חיפה, מאבדת יתרון 2-0, ו-3-2 5 דקות לסוף, מפסידה 4-3, והיה ממש אחלה. מה זה חוץ מהתוצאה. מה זה טלוויזיה משנית? אתה יודע, יש מחשב דלוק על המשחק, ובטלוויזיה אני רואה את הרדזון. מגניב. דטרויט הולכת להיות מאוד רעה עונה. גם הניקס. הבקוורט של הבולס, מלהיב. תסלחו לי, אבל אני רוצה לראות עוד, מבוגי ווול, לפני שאני מתלהב. מפתיע אותי כמה אני מתלהב ממשחקי קדם העונה. יחסית לעובדה שרק לפני חודשיים ראיתי גמר. אלו הרשמים שבוע. מושלם, חלק, נקי. וואו. ועוד עשיתי את כל רק אלה דביר, בלי... כן, תקעת אותו קצת, ותזמון לו זה, כי לא- ותעוצר אותו. אתה פרסמת את ה... יופ, מתי? עכשיו. עכשיו? כאילו, לפני שהתחלתי להקריא. לא, אבל יש את הלינק?
מה לינק? זה במסמך. אין, לא ראיתי מסמך השבוע. לא, האם אתה פרסמת מסמך השבוע? יס. חיפשתי תוך כדי. אני גם לא ראיתי דרך אגב. אני חיפשתי תוך כדי. יכול שלא שיתפתי אותו? לדעתי צוות לא שיתפת. דה סוויפ, מגיע לא מוכן. לדעתי לא שיתפת, אבל ראית. הכל מתגלה תחת הצפצופים הקטנים של הרשימה של סתיו שבא הכי מוכן ever. אבל ראית שעשיתי לפי האוזן וזה צריך יחסית בסדר? כן, אבל ביקרת את עצמך. אם לא היית אומר כאילו, וואי, היית שם גרוע, לב. לא היינו שמים לב. סתיו, 90% מהרשמים על פרי-סיזן? כן. גאד. איזה לגמרי. מדהים. בוא'נה, כיף. איזה מדהים זה שמתלהבים ככה מעבדי עכשיו. כאילו, אולי רק הישראלים? אולי לא רק הישראלים? בעיקר רק הישראלי? אם אתה רואה אותו עכשיו, בעיקר רק הישראל. ואתה שחקן פנטזי, ואתה יודע שהוא לא ישראלי, כי אתה, כאילו אנחנו ישראלים מתאים לזלזל בישראלים, אז אתה אומר, וואלה, אנחנו ישראלים שווה נוטים לי. לזלזל בישראלים? כן. לדעתי עבדי לא, זה... לדעתי כל יש את הצוות ה... זה שפה. כאילו, זה תלוי. יש אנחנו את- נעים בין שתי קיצוניות, בין לנסות בדיוק. ולרומם אותה כמה שיותר, לבין לנסות לרסק המיינסטרים אותה כמה שיותר. מרים כי זה Fun. קליק בייט. לא, גם זה קליק בייט. אנשים, האוהד המזדמן רוצה לשמוע על ישראלי שנותן בראש. והעכברים כאילו אומרים, רגע, בוא, אתה יודע, תירגעו. כאילו מנסים להיות הגיוניים ומבינים לסיפור הזה. אבל 100% מהשדה, 3 מ-3 ל-3, זה ככה פתאום. נחמד, יזבק. לא, היה אחלה, אין מה להגיד. השדרים של הוויזרדס עם כינוי אדיר. The mensch from the bench. באמת אדיר. ויצא לי לנהל דיון על מה דני אבדיה יהיה בפעם המיליון, ונתתי קומפ שלדעתי, הוא לא אומר שזה טוב, אבל אני אומר שהוא כאילו יופי של מקום לשים את האובר-אנדר. דריו סאריץ. שריץ. לא הבנתי על מי אתה שואל. דריו סאריץ'. אובר. אתה יודע ששמתי את זה בהשוואות קומפים שמצאתי באינטרנט לדני אבדיה לפני הדראפט. וואלה. כן, תכלס הם באמת אתה זוכר את זה? לא בגלל... מזכירים, כאילו. זה היה סוג של ביקורת, כשעשיתי חיפוש על המונח בטוויטר, דני אבדיה is like, או זה, שתחפש כל מיני אנשים ברשת שכותבים, ומצאתי את הכינויים, כאילו, בד שריץ', like אימרי או איזוניה, כאילו... כן, כן, אני זוכר שהעלית את זה. וכולם לבנים, וכולם יש להם כאילו איזשהו טייק כזה, אבל רע, או כזה, אבל שלילי, כאילו כן. שלילי. טוב, האם הוא יהיה שריץ', זה הסמכות שאתה שם אותו? האם אני לוקח את האובר או את האנדר? כן. אני לוקח את האובר. שתי אובר, מרסלו? אין לי מושג, מוקדם מדי. יופי. יופי. יופי של הימור. מוקדם מדי. מוקדמוביץ'. אתה זה שאמרת ללוקה דונצ'יץ' שהוא יהיה טוב? בסדר. זה לא היה מוקדם מדי. זה לא היה, הוא היה בן 13. א', נכון, זה כבר אחרי 3 שנים שבהם הוא היה פרופשיונל, שנתיים מתוכם הוא היה השחקן הכי טוב באירופה. ודבר סליחה, שני, אבל אני... אתה לא אבדיה שמת מאז אותו, גיל אבל אתה לא 16. שמת אותו... אבל אתה ראית גם אבל- את דני אבדיה 3 שנים, ואני אבל- שם אותו על דריו אבל מה- סאריץ'. לא, קודם כל דני אבדיה ראית ממנו חצי שנה האחרונה במכבי תל אביב. לפני זה מה ראית ממנו? ראית ממנו קצת מול שחקני בסדר. נוער וקצת שאריות במכבי. אני דונצ'יץ' אומר, ראית אבל- ממנו דקות אמיתיות. אני לא שואל אותך אם הוא השחקן הכי טוב בעולם או לא, אני אומר לך דריו סאריץ'. אני לא יודע. שריץ'. עזוב אותי, לא יכול להגיד שריץ'. הוא לא בא במוד לה... מתחילים, לא, אני לא יכול להגיד את זה. מתחילים. כן, כן. אתה לא יכול להגיד את זה? שריץ'? שריץ', מה הבעיה? זה נשמע לי כאילו אני אומר למה לא להגיד סאריץ'? כי זה לא השם שלו. סיוט. אוקיי. שאנשים קרציות יגידו פגב. שריץ. נכון, בדיוק. שריץ. מסכים איתך. פגב. כמה היה נוראי שגב. המונדיאל הזה, שגב. שבו רמי וייס החליט שזה היום שבו אני מתחיל להגות את כל השמות נכון, ובא לך כאילו לדפוק את הראש בטלוויזיה. שנייה, אתה חושב שכל מיני אנשי שירות מסוים שהתקשרתי לכל מיני כזה במענה טלפוני וכאלו שקראו לי שגב, אני תיקנתי אותם לסגב? ממש לא. אבל עושה לא לו. עבודתם לעסוק מרשל. בלקרוא בשם שלך. הקיצוני ביותר זה שאני שומע שדרים או פרשנים אמריקאים שמדברים על אירופאים משחר ההיסטוריה, והם עדיין מבטאים את כל הג'יי-בט בהתחלה של עזוב מילה את זה, כג'יי. השחקן הכי מפורסם אולי בליגה היום, דונצ'יץ'. לא יודע אם אני עדיין חושב קוראים לו דונקיץ' דון- ודונקליץ' ווואטאבר. זה ממש מוזר, זה ממש מעצבן, אני כאילו, מינימום כבוד למקצוע שלכם. אז לא, כאילו, דבר ראשון, אני בספק אתה, משדרים שטועים. ג'ורג'יץ' הוא לא הבן אדם הראשון שפגשתם בחיים שלכם, שהשם שלו מתחיל ב-J והוא ממוצא מזרח אירופאי סלש יוגוסלביה לשעבר. אתם לא מבטאים את זה, אף פעם לא ביטאתם את זה. למה אתם צריכים לבטא את זה? תלמדו פעם אחת, וזה סוחב על באמת על 30, 40, 50 שחקנים.
אתה לא צריך ללמוד 20 שמות. דרך אגב, תלמד לא להגיד את ה-J. זה לא רק האמריקאים, יש פרשנים ישראלים שקוראים ללברון לברון עדיין. שנייה, אני לא... כן, אבל אני אומר, אני שם... תהיה מקצוען, בקיצור. הקיצוניים זה לברון. לברון, לברון. אני שם את הגבול המינימלי, שאני חושב שזה כאילו, מתחת לזה זה מביך. לא לעמוד בזה. אני אומר, כי אם יש משהו שהוא אחד, כלל, חוק בשפה, שסוחב על כולם, תלמד אותו. עזוב את זה. לברון. יאללה. אני רק אומר שזה קשה לי להגיד. שמה? שריץ' קשה לי להגיד, אז אני הולך לסריץ', שזה כאילו כולם יודעים על מי אני מדבר. כן, בוא. במקום להיאבק בשריץ'. אבל הם כולם יודעים מה שאתה אומר, אם היית אומר ג'יאניס, אז מה? בסדר, אבל אני אומר שאם אני אגיד שריץ' ונטעה, כי אני מנסה להגיד משהו, אף אחד לא יבין למי דיברתי. יאללה. לא רוצה. בסדר. איך אמרו בשואה, לכל איש יש שם. תמיד טוב שיש רפרנס. תראה. לזה. קליבלנד, קאבלירס, אנחנו פותחים את הבית המרכזי, סנטרל דיוויז'ן, ספוילר, בבית הזה, גם שיקגו, גם דטרויט, מרסלו זה הולך להיות ערב ארוך. זה הולך להיות בית קצר. כן, בית קצר דווקא. בית קצר, ערב ארוך. נקרא לזה ככה. יש שיר בשביל שיר, בית קצר, ערב ארוך. לא, זה השיר של אודי קאגן, שהוא עשה בארץ נהדרת עם ה... באמת? יש דבר כזה? לא, זה כזה לילה נו. לא יודע, משהו שם היה נשמע כמו סתיו מסוכן. לילה לבן בוקר שחור. רוטציה? שזה מתאים לסתיו, שהוא יהיה סתיו מסוכן של דיוויד ברוזה. אבל תודה. בסדר. רוטציה. קולין סקסטון, דריוס גרלנד, אייזיק אוקורו, קווין לב ואנדרי דרמונד, ככה אני רואה את זה לפחות למרבית דקות הרוטציה. איך אתם רואים את זה? אולי אוסמן במקום אוקורו? קורו, אבל... אוסמן או קווין פורטר אפילו, אני חושב שלוקחים קצת אם דקות הוא זה. ישחק. לארי ננס מהספסל, ג'וון מגיע לקבל את ה-12, 13, 14 דקות שלו, ובערך בזה זה נגמר, נכון? דנטה אקסום קצת, יופי. בזה זה נגמר. בוא נדבר על מה קורה שם. דילן ווינדלר, כאילו, לאן... דיילן. דיילן? לא יודע, זה עם וואי. דמיאן דוטסון. טוב, נתחיל בסטאט? לא דילון, דילן. וואו, זה תמיד עם מתחילים Y. בסטאט. מה? דילן זה תמיד עם וואי. לא. דילון זה עם אותיות I. אחרות. יש גם דילן עם איי. אני לא ראיתי כזה. כאילו יכול להיות. אני לא רוצה לטעות אחרי שבוע שעבר. קרח. אני אתחיל סטאט? קדימה. מאז 1985, רק 4 שחקנים רשמו... אתה אומר 4 ומצביע עם 2. אתה תבין עוד רגע. למה? או, רק 4 שחקנים רשמו 3 משחקים רצופים של 2020, 20 ריבאונדים, 20 נקודות, קווין ווילינס, דמרקוס קזינס, קווין לב ואנדרי דרמונד. 2 מהם נמצאים כרגע בהרכב של קליבלנד. סופר טים. סופר טים. טוב, תתחילו. אני אחפש בינתיים. מה... כאילו... דילן. זה עוד- בוא נתחיל שנייה. בזה, נתחיל בשאלה. דרמונד, יועבר בטרייד, או שהוא... מה זאת אומרת יש- יבוא בטרייד? יש שחקנים... אקספיירינג ו... לא, רגע. יש אנדרי שחקנים- דרמונד הגיע אליהם בטרייד תמורת בחירת סיבוב שני. למה אתה מעביר אותו תמורת בחירת סיבוב שני? וואי, זה שם מדהים. מאוד פופולרי עם איי לשחקניות בטורקיה, או בכלל, כאילו זה שם לנשים טורקיות. אוקיי. דילן. דילן צ'יצ'ק אבל זה דניז. דילן, זה לא דילן. דילן נרדוגן. אנחנו רושמים את זה. אבל זה לא דילן. בסדר, אני אומר לכם, אני אוקיי. מגיע מהטורקי. דביר, אנחנו מדברים על דרמונד. אנחנו, בוא, קליבלנד, אנחנו עומדם בחנוכה, אבל מה נשתנה הלילה הזה? זאת אומרת, למה ש-19 הניצחונות של קליבלנד עונה שעברה, בוא נדבר על כמה דברים מעניינים שקרו בקליבלנד. כמה שמעניינים אפשר להגיד. שני נתונים קטנים, מקום 25 ברייטינג התקפי, מקום 29 ברייטינג הגנתי, לדעתי הם לא עשו שום דבר בקיץ שאמור לשדרג אחד מהם. תמשיך. הם הוסיפו את דרמונד שהגיע באמצע השנה, הם ויתרו על טריסטן תומפסון שהיה כן פקטור הגנתי. והם עדיין היו 29. נכון. אוקיי. יש להם, הם במקום מאוד מוזמר, יש להם גם חוזים גבוהים של שחקנים שאין להם... שלא אמורים להיות שם. כן, ויש להם גם כאילו פרוספקטים צעירים, אבל עם כל הכבוד הם לא בחרו מצוין בשנים האחרונות, וקולין סקסטון כנראה לא יהיה הפוינט גארד העתיד של הקבוצה.
לא מוביל לפחות. דריוס גרלנד לא נראה כרגע, דווקא או סקסטון לא נראה... יאמר אחרי שנה אחת, אבל... סקסטון נראה שיפור בחצי השני שלו. הוא הראה שיפור כסקורר. הוא סקורר כן, בסדר, אבל זה הוא מה חלש הגנתית, הוא לא מנהל משחק טוב, וגם ברמת הכישרון שלו, הוא לא... וגם הם שניהם יוצרים קו אחורי, גרלנד וסקסון, קו אחורי מאוד מאוד נמוך, מאוד מאוד לא אגרסיבי, מאוד מאוד שומר לא טוב. זאת אומרת שבקו האחורי יש כבר חור. אוקורו אמור אולי לנסות לסגור את זה קצת, כי הוא שחקן הגנתי טוב, ואז בחלק הקדמי יש את קווין לב, שבערך מהיום שבו לברון עזב את קליבלנד, אנחנו שומעים על לב יישאר, לב יעזוב, לב יעזור, ככה שלא הייתי בונה גם על קווין לב שיסיים את העונה בקבוצה הזאת, וגם אם כן, הוא בטח יקבל את המנוחות פציעה שלו. דווקא בגלל הלב יישאר, לב יעזוב, אני חושב שהוא כבר שם להישאר. אני לא יודע. היו דיבורים על אנדרי דרמונד, ואני חושב שמשהו שמעניין באנדרי דרמונד, שמעתי את זה השבוע איפשהו, דיברו על האם יעריכו לו, אם הוא זה, והוא החליט לקחת את אופציית את ה-30 מיליון שהוא אמור לקבל העונה. אני חושב שהוא כנראה עשה שופינג לחוזה הבא שלו, וראה שאף אחד לא הולך לתת לו את זה, והוא החליט שזה המקום היחידי שלו לקבל כסף גדול כרגע. כן. הוא לא מאמר על עצמו, זאת אומרת, הוא הפוך, הוא מאמר על זה שלא יתנו לו את קח זה. את מה שאתה יכול ורוץ קדימה. מה היה לו לעשות? הוא עבר תמורת בחירת סיבוב שני, אין לו, בעונה אישית מצוינת, אז אין לו ערך טרייד. אנחנו ראינו מה המחירים של סנטרים פחות טובים ממנו העונה, זה ה9 מיליון ל3 או ל2, כאילו מה שווד והרל וכל אלה קיבלו. איזה סיבה הייתה לו לא לעשות זה? את אותם 9 מיליון לשנתיים, הוא עושה גם עונה הבאה. אני הולך יותר רחוק מזה, אני אומר לך שלדעתי אנדרי דרמונד, הוא גם בין הסנטרים האלה, הוא יהיה לו מאוד קשה. אני חושב שהוא ימצא את עצמו רוי היברט סטייל, במצב שבו יהיה לו קשה מאוד להצדיק את עצמו, וכשאנחנו ראינו את זה, גם כשאתה לוקח את הסנטרים האלה, אז נכון, לאנדרי דרמונד יש נוכחות בצבע חזקה יותר, והוא ריבאונדר טוב יותר מהרל ומהסובבים. וזהו. אבל, גם הגנתית, גם התקפית, אבל החוסר יכולת שלו להתמודד עם 5 יוצאים החוצה, חוסר יכולת שלא לצאת החוצה. שלא לצאת החוצה, כדי להתמודד עם גבוהים שיוצאים החוצה. לא, גם שלא התקפית לצאת החוצה. כמובן. זה מסוג הדברים שכאילו נראה, אבל להערכתי, אם ללייקרס היה אופציה בין הרל לדרמונד, הם היו לוקחים דרמונד. והם היו צודקים בעיניי. ספציפית הלייקרס, כן. זה היה כל להם אחד יותר. מהקבוצות שנתנו את ה-9 מיליון האלה. כן, אבל לא לכולם יש את הסנטר, את הביגמן שאתה יכול... הקליפרס גם היו לוקחים את זה כן, לא, אבל מבאקה. התפקיד שדרמונד ימלא בלייקרס או בקליפרס, זה יהיה תפקיד מאוד מאוד ספציפי. אני לא בטוח, תפקיד אתה יודע מה, שמבקשים לא, ממנו בקליפרס ימים הוא של הרבה יותר אנדרי רחב, דרמונד ברור. מקבל 25 פלוס בתור אחד משני השחקנים הטובים בקבוצה, זה בוודאות נגמר. זה מה שקורה אבל היום נכון, בקליבלנד. אבל אם אנחנו מסתכלים, קליבלנד זה, אם אתה יכול להביא דרמונד תמורת סיבוב שני ולראות אולי בטעות, תעשה את זה, זה היה, כאילו, שום ריסק לא היה להם בלהביא אותו. קליבלנד גם אין להם, כמו שדביר אמר, אף מגה טלנט, כאילו, גם עם סקסטון, כל הדברים הטובים יקרו, והחודשיים האחרונים של עונה שעברה, שבהם הוא גם עשה יותר אסיסטים, זה מה שהשחקן הולך להיות, זה אחלה, זה עדיין לא שום גיים צ'יינג'ר, גרלנד היה נראה רע, אוקורו הוא גם כנראה לא מתעתד להיות סטאר, אז כאילו, אם אתה יכול אולי בטעות להביא דרמונד ולחבר את זה עם צעירים, וכאילו, אולי שווה. ברור שהימים האלה של משהו היה בדטרויט לא יקרו, אבל אני אומר שאם דרמונד הבין מה שדביר אמר, שבוא ניקח את ה-28 מיליון, כי הכסף לסנטרים מתרוקן, ועכשיו יש כאילו מציאות חדשה ומספר חדש לסנטרים מהסוג שלי, מבין הסנטרים האלה הוא אופציה נהדרת לכל קבוצה, גם לא לקונטנדר, כאילו אם הוא השחקן הרביעי שלך, וואלה, המצב שלך טוב. אבל אתה חייב להיות כזה שיש לך פתרון גם לביגמן שהוא לא הוא. וזה למה אמרתי לייקרס זה אופציה מצוינת. כי לייקרס, אם אתה נמצא... אז אני אלך לזה הפוך, בסדרה של דטרויט נגד מילווקי לפני שנה, שהיא הדיחה אותה בסיבוב הראשון 4-0, דרמונד היה לא רלוונטי למגרש, בגלל בן אדם אחד, ברוק לופז, שהם לא יכלו להתמודד עם שחקן גבוה שמוציא אותו החוצה, דרמונד נראה אבוד. אם יש לך את דייביס שיכול לעשות את התפקיד הזה, ואתה לא משתמש בדרמונד למאצ'ים אחרים, מול הגוברטים, מול הסנטרים היותר פיזיים, אחלה. יש לך מה לעשות עם זה. אם הוא הביגמן המרכזי שלך, ומי שאמרו לקבל, וגם מבחינת שכר, וגם מבחינת... אם אתה משלם לו 9 מיליון לעונה, הוא יכול גם לשחק 25 דקות אם הוא לא מתאים במאצ'ים מסוימים. זה מה אני אומר, זה המציאות החדשה שלו. כן. אז... בסוף אנחנו מסכימים. מבחינת הסגל זאת הקבוצה הגרועה בליגה? לא יודע, יש לך את הניקס, יש לך את דטרויט. דטרויט והניקס. השאלה שרציתי לשאול זה best of 7 נגד דטרויט מי מנצח, אבל... קליבלנד יותר טובים. כן? דרמונד הוא שחקן מעולה, זה שהכדורסל השתנה לו בפרצוף, זה לא אומר שתשים יש לך אותו שם את מול בלייק, קבוצת השפעה הירו. אחרת, הוא לא יהיה מעולה, כאילו,
דרמונד יש לו המון דברים לתת. דרך אגב, גם בעיקר קווין... נקודות מה מתחת שמעניין- לסל וריבאונדים. מה שמעניין יותר, סליחה סגב שאני זה איזה קבוצה אנחנו נראה באמצע השנה של שתי הקבוצות האלה. כי אם בלייק לא שם ודרמונד, אתה יודע, הם עדיין מנסים לראות אם הם יכולים להעביר אותו, קווין לאב מנסים לראות אם הם יכולים להעביר אותו, זה לא שתי קבוצות שהן תחרותיות, זה שתי קבוצות שהן עדיין מנסות לצבור נכסים בשביל ההמשך. אז תשאלה מי יותר טובה עכשיו, אף אחד לא רוצה להיות יותר טובה עכשיו, וזה לא מעניין שתי הקבוצות האלה. מסכים. אוקיי. יאללה, נתקדם? כן. וגאס. 22 וחצי. ביחד עם הניקס הנמוך במזרח. 19. 19. גם אני. 21. אני אלך ל-20. 21 ו-19, כותב מסיים, ועובר לדטרויט. הופה, רק מהפח דיברנו. אל הפח. אמרת מתקדם, שיקרת. בסדר, אז דטרויט. שאלה ראשונה, קליבלנד דטרויט. יפה עשית. סליחה, כן. לא, זה בסדר, בואו נדבר רוטציות ווייז. רגע, אני פה, טוב, הלך לי פה המסמך, אז אני אגיד מהראש. הייס, רייט, גרנט, בלייק, פלמלי. הייז, רייט, גרנט, בלייק, פלמלי, זה נשמע נכון. רוז יקבל רוז הרבה יקבל דקות הרבה גם דקות כן. מהספסל. אני רשמתי לי פלמליס לשוקפור, לא שזה כזה מעניין. זה יהיה פלמלי, אני מאמין לפחות. אוקיי. באני מאמין שלי. איזה עוד צריך... השאלה אם נראה כמה דקות נראה מהשחקנים הצעירים שלא ראינו בהם שנה שעברה, כמו סקל דומבאי, ושחקנים שלא היו, כמו קיליאן סדיק אייז. ביי וקיליאן אייז. קיליאן אייז יקבל את הדקות שלו. סדיק ביי זאת שאלה. סקו יקבל המון דקות, הוא גם בסוף ששנה שעברה אחרי דרמונד והכל הוא שיחק המון והיה מלהיב בטירוף לעיתים נדירות ונוראי לעיתים יותר קרובות, אבל הוא יקבל 20 דקות בכל מצב, אני לא רואה שהוא לא מקבל את זה. אני אגיד את הדילמה, כי כל עוד בלייק שם, אז יש לו דקות פאור פורד מובטחות. וכל עוד ג'רמי גרנט שם, יש לו דקות סמול פורד מובטחות, כאשר גם כשבלייק על הספסל, תיאורטית ג'רמי גרנט יכול לקבל דקות פאור פורד, להשלים אותו. ואז אתה אומר, יש לי... לא יודע, נראה לי שאם אני דטרויט ולך תדע מה קורה שם תפצח. מה צורת חשיבה, אני כאילו בודק סקו סנטר, סקו פוינט גארד. מצד שני, אם אתה דטרויט, כאילו- הבאת את ג'וש ג'קסון, והבאת את ג'רמי גרנט. אני נותן לכולם לשחק. כאילו ג'רמי גרנט, נתתי לו, האמנתי שהוא שחקן שאמור ללוות אותי בריבילד הזה, ויכול להיות שם גם כשהריבילד הזה מגיע למקום יותר טוב, אז ג'רמי גרנט צריך וחייב לקבל דקות וכדור. בלייק גריפין, כל עוד הוא שם, והוא בריא, הוא יהיה טוב, הוא ישחק דקות. מעבר לזה, עם כל השאר, תתחיל לסובב ותתחיל לראות מה אתה יכול להוציא ולמצוא. אני פשוט אומר כולל יצירתיות. כן, אני פשוט אומר שהבנק הדקות שאתה מדמיין אותו הוא קטן ממה שנראה לך, אני חושב. אמרתי, 20 דקות לסקו, זה מה שאני מאמין. זה לא רואה איך אתה לא מגרד 5 דקות בסנטר. 20 דקות זה הגיוני. פשוט נשמע הרבה. סטאט, קדימה. 5 מששת המשחקים עם הפייס הנמוך ביותר בשנה שעברה, היו משחקים של דטרויט. טוב, הם הפסידו את כולם. יפה, אחת אחרי חובה. ושני המשחקים עם הפייס הנמוך ביותר בעונה היו דטרויט שרלוט. זה נשמע כמו שני משחקים, נשמע באמת הגיוני. איך לא ראיתי. כן. סרווידיס ישחק. קראתי לאחרונה איזושהי לא, אבל כתבה, צבי אולי ישחק. קראתי כתבה על דטרויט צבי. של... צביקה. צבי. דטרויט של 2004, שזכו באליפות, כן. וראיתי את התוצאות, דיברת פה על פייסטים, היה להם איזה, אל תתפסו אותי במספר, אבל 5-6 משחקים רצופים, שהקבוצה היריבה לא הגיעה ל-70 נקודות או משהו כזה. אני נתתי, כאילו, אתה לא היית פסיכי. איתנו, ואתה לא נוהג להזין לתוכנית שאתה לא איתנו, אז אני אגיד לך שדיברתי מתישהו על הפוסט סיזן של 2004, ולדעתי גם אחרי זה של 2005, והסדרות, זה נראה שזה סדרה עם אינדיאנה ב-2004, יש מבין כל הסדרות פלייאוף בהיסטוריה, שני הסדרות עם האחוז מהשדה הנמוך ביותר נמצאים באותה סדרה. כאילו שתי המשחקים עם האחוזים נמוכים ביותר. איזה כיף. שתי משחקים קשוחים מאוד. זה שזה יופמיזם לנוראים. אתה יודע, אתה יכול להיות הסנוב שאומר, אני אוהב את ה-0-0 עם... לא, אבל זה לא היה הגנה. כהתקפות, לא היו כאלה טובות. זה גם לא היו כהגנות היו טובות. לא, עזוב טובות או לא, הגנות טובות, הגנות הגנות לא טובות, אגרסיביות. שתי הקבוצות, גם אינדיאנה וגם דטרויט, אתה לא יכול להגיד להם שהן לא הגנות all time. רגע, הם היו מעולות בתקופה, אבל התקופה שיחקה
פלו מטורף באיך שהם שיחקו, כאילו כל הזמן סגרו את הצבע, ושהצבע סגור ואין ריווח, אז יותר קל להגן. עכשיו, אם אני מאמין שהקבוצה של דטרויט תהיה קבוצת הגנה מטורפת גם העונה, מאמין חד משמעי. אם ה-39% זה בהכרח תוצאה רק בגלל שההגנות כל כך טובות לו, זה היה גם סיבה של טמטום. גם. אבל גם פייס מאוד נמוך היסטורית בליגה בתקופה הזאת, אז אנחנו רואים את הסקורים נמוכים יותר. וגם שיפוט הרבה יותר מתירני. זאת אומרת, דברים שיכולו לעשות עד מבחינה באיזה אגרסיבית. תוכנית אנחנו עכשיו? לא יודע, אלא הובלת אותנו ל-2004. אני? זה מרסלו. דטרויט הוביל אותנו ל-2004. אתה צודק. הם לא רלוונטיים מאז בערך. אז אם יצליחו להעביר את דרק רוז, שאני מאמין שהוא היותר קל להעביר, וגם בלייק גריפין, אני גם מאמין שיעבירו, זה הסגל הכי גרוע בליגה. גם היום זה כבר אחד הצללים הגרועים. אתה לא אומר שהכי גרוע בליגה בגלל שאתה מאמין שבלייק ייתן לך משהו. לא רק זה, דרק רוז היה רלוונטי עונה שעברה. אבל הוא לא, מאוד רלוונטי. אבל הוא לא שחקן טוב. בקבוצה לא רלוונטי. יש שחקן טוב ממנו בדטרויט, בקליבלנד או בניקס. דרמונד שחקן טוב, זה לא שנייה, יעזור. אבל אם אתה עכשיו... לא שחקן שמשפיע על המשחק יותר מאשר דרק רוז. רגע, אם אתה עכשיו... יותר מדרק רוז? של היום, ברור שלא. וואו, אתה מגזים קצת, אבל בסדר. אם אתה עכשיו מילווקי, ואתה יכול להביא אחד מהם דרמונד או רוז? כן. חד משמעי דרמונד. רוז. אם אני מביא את דרמונד בשביל 15 דקות שאני צריך כאילו להפריע לאיזשהו איך קוראים לו? יוקיץ' או... מניסיון העבר, יהיו את ה-15 דקות הללו בפלייאוף, שיאניס, הרי אתה לא יכול לשים אותו עם יאניס על המגרש, יהיו את ה-15 דקות האלה ביחד בפלייאוף, מניסיון ה-32 דקות שבודנולזון נותן לו. אם אתה מביא את השחקן התשיעי בסגל, תן לי שהוא יהיה דרמונד. אבל זהו, דרק רוז הוא לא השחקן התשיעי בסגל במילווקי. למה לא? מי השמונה לפניו? די.ג'יי אוגוסטין לפניו. די, נו. ברין פורבס לא לפניו. ברין פורבס בטח שלפניו. לא, מה פתאום? טוב, יאללה, בוא נתקדם. $7.7 מיליון, זאת אומרת, סיכוי גבוה שהוא לא יסיים את העונה בדטרויט. כן, הוא אחלה חוזה. הלייקרס רצו אותו עוד עונה שעברה. הלייקרס מושלם. מה ההימורים? וגאס נותנים להם 23.5. 22. 21. 20. 22, 20, 21, ואני הולך עם 23. יש פה, אין כמו אוהד. אתם תשימו לב לתמה מסוימת, שזה קבוצה טובה, אנחנו לוקחים את האובר, שזה קבוצה רעה, אנחנו לוקחים את האנדר, לא משנה איפה. לא יודע, אני הייתי באובר עם שרלוט. כן, לא חושב שזה מדויק. אני חושב, תמה. אוקיי, עברנו לשיקגו, הקבוצה, אחת היחידות שאין לנו סטאט לגביה, אז אנחנו יכולים להתחיל. קובי ווייט, זק לוין, פטריק, כאילו זה או... וויליאמס או פורטר. זה או פטריק וויליאמס או פורטר בעמדה הזאת, ונדל קרטר ולורי מרקנן סוגרים את החמישייה שלנו. יש שמועות שטד יאנג מקדים את אוטו פורטר. אני שמעתי. באמת? כן. בשלוש? נשמע מוזר. לא. אוטו פורטר, אתם לא מאמינים שהוא לא. יכול לחזור לזה? כאילו הפציעה גם... שנייה, אני אגיד לא, דבר אחד, חוסר, אני רוצה להגיד דבר אחד שמלווה את כל פעם הוא היה התמה טוב. על שיקגו שאני הולך לדבר. כן. שיקגו הייתה ללא מאמן הרבה זמן. זו הנקודה העיקרית לגביה. והיא מקבלת מאמן מוכח, טוב, שגם יש לו ניסיון, אתה יכול להתווכח כמה טוב, אבל הוא מאמן מוכח שנה בליגה. שעברה, עם קבוצה צעירה. שיש לו גם ניסיון ספציפית עם שחקנים צעירים ובפיתוח שחקנים. אז אני חושב שאנחנו יכולים לראות הרבה שחקנים שעשו סטפ בק בשנה שעברה, לוקחים את הצעד קדימה עכשיו. האם אוטו פורטר הוא זה? אני חושב שמבין השחקנים שאנחנו נדבר עליהם, לאורי מרקנן, ונדל קרטר, אוטו פורטר הוא לא הראשון שאני שם ברשימה, ולא רק בגלל שהוא לא לקח צעד אחורה שנה שעברה, הוא פשוט, הוא לא שחקן בין 19... הוא היה פצוע גם. הוא היה פצוע וזה, אבל הוא לא שחקן טוב. לא, אני חושב שהוא שחקן בסדר גמור, והוא אפילו טוב לתקופה הזאת, אני פשוט חושב שלמה להם לתת לו, הם בחרו 4 את פטריק וויליאמס בדראפט, פורטר הוא חוזה נגמר, אם אתה עכשיו צריך עכשיו לפתח שחקנים, או לומר אני רוצה לתת למאמן הזה, לאמן את הקבוצה הזאת, אז פורטר הוא לא בראש הרשימה בדיוק כמו שאמרת, כי יש לי מרקנן וקרטר, ולווין שצריך כיוונון מחדש, וקובי ווייט.
פורטר בתחתית הרשימה, אם הוא, יש לו את ה... אם אני עכשיו יכול להביא אותו בחינם, בטח שאני מביא אותו פורטר ומאמין שאני יכול להחזיר אותו למה שהוא היה בדקות שאני חושב שהוא ראוי, אבל לא בחרת את פטריק וויליאמס כדי עכשיו לתת אוטו פורטר 35 דקות למשחק, זה פשוט לא הגיוני. ברוטציה סטורנסקי, דניאל גפורד, צ'נדלר האצ'ינסון, יש עוד שחקנים צעירים, לא סטורנסקי ספציפית, אבל עוד שחקנים צעירים שירצו לראות מה יש להם ביד. נתכך. תראה, אני לא יודע איך לאכול את שיקגו כל כך, כי במציאות פלייאוף החדשה, הם צריכים לסיים בעשרה הראשונים, והם יכולים, הם בפלייאוף, או יכולים להתמודד על הפלייאוף, זה כבר לא באמת משנה, והרצפה של המזרח היא די נמוכה, ואם בא, כמו שאמרת, מאמן פעם ראשונה שיש לחלק מהשחקנים האלה, ורק על ידי זה שהם לא מביכים, אני מעריך שתהיה איזושהי התקדמות אצל שחקנים שהם מוכשרים, כולם בחירות גבוהות בדראפט, כולם גם הראו דברים לפרקים מאוד מאוד טובים, אז אני יכול בהחלט לדמיין שיקגו תהיה קבוצה לא רעה בכלל, עד אפילו, אתה יודע, מעניינת. אני אגיד יותר מזה, אני חושב שמבחינת שיקגו, הם כבר לא נמצאים במקום כמו שתי הקבוצות האחרות שדיברנו עליהם שהם חפשים זה. הם נמצאים כרגע במצב שיש להם סגל, והם רוצים להתחיל לראות מה יש להם, אם לא להגיד אפילו לנסות להאיץ את התהליך, כמו שהם ניסו לעשות, זה לא בדיוק נקרא להאיץ את התהליך, אבל הרי היה איזה טרייד שהם ניסו להציע בקיץ, על הבחירה השנייה כדי לקוות לקבל את למלו, תמורת הבחירה הרביעית שהייתה להם ביד, פלוס וונדל קארטר. זאת אומרת שהם מאמינים שיש להם כבר סגל שהם אוהבים, מוזר לי כי וונדל קארטר שחקן מצוין, אבל הם אוהבים את זק לוין, הם אוהבים את לורי מרקנן, והם רוצים להתחיל כבר לראות לאן הם יכולים להעביר. אבל שוב, נקודת המפתח הוא שיש כישרון אינדיבידואלי. העניין הוא שלראשונה הם יקבלו אימון, הם מצד אחד כן מכוונים, גם עונה שעברה לדעתי, לפחות בתחילת העונה, הם כן כיוונו לנסות אולי להגיע לפלייאוף. וסטורנסקי זה ערך של קבוצה שמאמינה. נכון, והיו פציעות והכל ככה שגם העונה הם יעשו את זה. מצד שני, יש להם כרגע פחות מ$40 מיליון מובטחים לקיץ בחוזים, זאת אומרת, יש להם מלא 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 מקום בתקרת שכר לקראת הקיץ. יש להם גם צריכים להעריך. זה עוד יותר סיבה להתאמץ. לא, אבל אני אומר, אם הם יראו שבתחילת שנה דברים אולי לא הולכים, שוב זה לא מתחבר, אז זה נפצע וזה פה, יכול להיות שכן, אנחנו נראה אותם לוקחים צעד אחורה, כדי לנסות להביא אולי שחקן או שתיים בקיץ. אבל כמו שאמרנו, הם לא בליגה של הקליבלנדיות והדטרויטיות והניקסיות של המזרח, הם כן יאבקו, לא תהיה הפתעה אם יאבקו על מקום עשירי, תשיעי ואולי שמיני. דרך אגב, אתה אמרת את זה שבקשר לטרייד של וונדל קארטר, אני חושב שאחת הסיבות מבחינתם שהם לא דחפו אותו יותר קדימה, זה בדיוק מה שאתה אמרת. הם חושבים שזה מוקדם מדי לוותר על מישהו כמו וונדל קארטר, שהראה דברים, למרות שעונה שעברה בין פציעה לפציעה, אפשר להגיד שהוא היה מדהים, אבל פתאום אומרים, אנחנו כל כך לא מאמינים במה שעכשיו קודם, תן לנו להעריך את הדברים לבד לפני שאנחנו עושים מהלכים גדולים. אני מאמין כל אחד כאילו פטריק וויליאמס אני שם בצד בתרוק, אבל כל השחקנים שאני כן ראיתי, ווייט ולווין ומרקנן וקארטר, אני מאמין שאפשר לבנות איתם קבוצה. אתה היית בונה סביב זק לוין קבוצה? לא, אני פשוט לא חושב זה לא פרפט שהוא ישוחרר, יעבור כאילו קבוצה אחרת. שום דבר לא פרפט, שיקגו היו מאוד לא טובים בשנים האחרונות, ואם גם העונה לא הצליחו להיות טובים, אז אני מאמין שיגידו, אוקיי, זה לא מתאים, זה לא מתאים, זה לא מתאים. אני חושב שהם לא יהיו רעים העונה, ואני חושב שאם זק לוין... כנאמבר 1 זה לא מספיק לכלום. זה לא המסלול של הקבוצה הזאת. זק לוין לא יכול לתת... סליחה, זק לוין הוא לא הנאמבר 1 הברור של שיקגו? ברור, לא, אבל אתה לא טוב אם הוא נאמבר 1 שלך, אתה לא תהיה טוב במיוחד, אבל אם הוא שחקן טוב שאתה יכול להתחיל לקחת אותו כנכס ולראות מה אפשר לעשות איתו, הוא ללא ספק כן. ולצרף אליו שחקנים יותר טובים. בסך הכל... אתה פשוט מצמיד לו כרגע ערך שהוא בלתי אפשרי. אתה אומר לו, אתה נאמבר 1, אז בוא תהיה כמו הנאמבר 1 בוא נפליג שנייה בפנטזיה, ובוא נגיד ששיקגו מקבלת מוונדל קארטר את מה שהיא מאמינה, וחלקנו חושבים שהוא יכול להגיע. לורי מרקנן חוזר להיות מה שראינו ממנו. קובי ווייט עושה עוד איזושהי התקדמות לעבר יותר יציבות ויכולות הסקורינג שלו, וזק לוין הוא זק לוין. פטריק וויליאמס הוא שחקן טוב פלוס, זה קבוצה של... בינונית מינוס. היא בינונית מינוס עם מקום שביעי, שישי במזרח, אבל כולם צעירים, וזו נקודה מצוינת להיות בה, כשכל הסגל שלך בגילאים האלה. יותר מזה אני אגיד לך, תחשוב, עכשיו נפליג במקום אחר בדמיון, ותחשוב שזק לוין הוא, והוא לא רחוק מספרית, ווייז,
מדויד בוקר. Mm, לא מספרית ווייז, רק קאונטינג סטאטס, גם נתונים התקפיים והגנתיים לא מאוד רחוקים. אוקיי. עד עכשיו יכולת להגיד, לאן שחקן כזה מביא אותך? כלום? אבל- יכולתי להגיד. אבל אתה יכול לצרף לו קריס פול ודיאן רייטון, ופתאום אתה רואה שיש לך קבוצה שאתה מדבר עליה סבבה במערב, כאילו יכולה להיות פלייאוף ואפילו אולי לעשות משהו? כן. שזה אחלה. בדיוק מתחבר. אז זה בדיוק זה. אתה לא פיניץ עדיין, אבל יש לך שחקן. בואו נראה איזה מהלכים אפשר לעשות ליד. מספיק שוונדל קרטר ולאורי מרקנן מוכיחים שהם משהו שיותר ממה שהם הוכיחו עד עכשיו, ואחד מהם הופך להיות אבן פינה, ואחד מהם יכול להפוך להיות טרייד צ'יפ, תמורת להביא משהו יותר טוב. דווין בוקר הוא השחקן הכי טוב בפיניקס? הנאמבר 1 שלהם? כן, חד היום? משמעי. היום משמעית? בעיניי, תגדיר נאמבר, אנחנו נגיע לפיניקס אחר אם אתה כך. שואל אותי מי השחקן הכי טוב בפיניקס, אתה אומר לי דווין יש בוקר, לנו- כן או לא? יש לנו לדבר על פיניקס. אוקיי. התשובה היא לא. בסדר, רק בהמשך, בהקשר לזה. יפה. לא, אבל אבל אתה הבאת על השחקן הזה. אני רק רוצה לשאול, אני מבין שאם אתה מחזק קבוצה בהרבה סופרסטארים, אז היא תהיה טובה יותר. אני שואל אם אתה יכול ללכת עם קבוצה, כשזק לוין לא. הוא הנאמבר 1 זק הברור לוין לא שלך, ייקח אותך לאליפות, זק לוין כנאמבר 1, לא עזוב אומר. וגם לא אליפות. ייקח אותך לסיבוב שני בפלייאוף. חצי אבל גמר אזורי, אני לא תזכור יודע מה- מה. תזכור מה היה בקליפרס שלפני שנתיים, שהם... דונובל מיטשל כל כך שונה. לא. תזכור מה היה בקליפרס שלפני שנתיים, שגררו את גולדן סטייט ל6 משחקים בסיבוב הראשון, יכול להיות שזה מה שמשך את קוואי ואת פול ג'ורג' להגיע לשם, כי אמרו שוואלה, יש בסיס טוב של שחקנים צעירים, שאפשר להתלבש עליהם ולבנות הלאה. למי שלא רואה, אני מצביע על מוסלו. אוקיי. וגאס. וגאס. וגאס 30.5, משחק פחות מאורלנדו במקום העשירי. 25. וואו. 31. אנדר פושר, 32. 34. קבוצה גרועה לדעתי. הומר. לא, אני חושב ש... כן? יש שאתה שם תופתע? יש שם פוטנציאל ש... מופתע? אני אני חושב שהם נוראים. נכוויתי שנה שעברה עם קבוצות שאמרתי שיש להם פוטנציאל. אני חושב שהם נוראים. אני נכווה מהם כבר שנתיים, אבל השנה בילי דונובן. לא יודע מי זה הפטריק וויליאמס הזה, אבל... גם אני לא. אה, זה בסדר. אבל זה לא מראה... סיידב, מה האנגל שלך פה? מה? מה האנגל שלך? שהם גרועים. לא, מה האנגל שלך? מה זאת אומרת? אני שרף אותך בפנטזי? פנטזי. מה יש לך? אוטו פורטר. למה אתה לא יודע מי זה פטריק וויליאמס הזה בכלל? ככה זה. יופי. אני פה כדי תמיד לחשוף לכם מאיפה הדעות של סיידב באות. זה ידוע לכל מי שמכיר. בסדר, אבל לא כולם יודעים ספציפית כל דעה. שאלתי על אוטו אתה פורטר. בלתי נראה, סיידב, אתה בלתי נראה, בסדר? סתם שאלתי על אוטו פורטר out of the blue. יש לי אותו, לקחתי אותו בפנטזי, וזה סיבוב 200. נראה לי גילוי נאות, סגב, כל קבוצה שאנחנו מגיעים אליה, זרוק את השחקן שיש לך בפנטזי כדי כן, נראה הטעיות. אינדיאנה, רוטציה ורוטציה. שחקנים שלי- פנטזי. אוקיי. אינדיאנה! אשכרה הגענו לאינדיאנה? בעזרת השם. בעזרת השם. איך השם עוזר לנו בזה? אוקיי, אני אגיד את מי ששמתי, אז ברוגו ואולדיפו, כן. בקו האחורי, טי.ג'יי וורן, מיילס טרנר ודומנטה סבוניס, זה עדיין מה שקורה שם. ומהספסל אנחנו נראה דקות ג'רמי לם, וג'סטין הולידיי, ואירון הולידיי, ודאג מקדרט. ומי עוד? מקדרט. מקדמט. גוגה. וגוגה. לא הרבה גוגה. אוף, זו קבוצה רעה. קשוח זו הקבוצה שם. שהכי הולכת ליפול משנה שעברה. אתה חושב ככה? אני חשבתי על זה, ואז אני חשבתי שאולי לא. איזה מקום הם סיימו? שנה שעברה? מקום רביעי, הפסידו למיאמי בסיבוב הראשון בסוויפ. כן. טוב, הם לא, לא, קבוצה היו של- שבורים, אז בלי דומנטס. בלי דומנטס ובלי אולדיפו. כן. הם היו בלי דומנטס בבאבל, וצריך לזכור את זה. אולדיפו ששיחק 19 משחקים כל העונה. שעברה. אז בואו נדבר על זה. אנחנו צריכים לדבר על אולדיפו, זה נראה לי דבר ראשון, כי מה אתה חושב שתראה מאולדיפו השנה, קובע את מה אתה חושב על אינדיאנה. לא בהכרח, אני חושב שהקבוצות מעליהם התחזקו, אבל אני חושב אני אופתע אם מולדיפו יהיה אולסטאר לבל. אני זוכר שכשהוא נפצע לפני שנה וחצי, דיברו על איזושהי פציעה של קרע בגיד, אני לא זוכר מה, ודיברו על זה שזו פציעה מאוד מאוד ייחודית, ולא יודעים מה יהיה זמן ההחלמה ממנה, והנה אנחנו רואים, הוא כבר יותר משנה אחרי שהוא חזר מהפציעה, לא רק שהוא לא חזר לעצמו, אלא שאנחנו רואים שהוא כל הזמן ממשיך וממשיך להיפצע, ואולדיפו של לפני שנתיים,
שהיה אולסטאר, הוא ההבדל בין קבוצה שמסיימת במקום הרביעי ומפסידה בסוויפ למיאמי, לקבוצה שאולי יכולה כן לדגדג טיפה יותר מאשר זה. אף אחד מאיתנו לא יודע איך הוא יהיה פיזית בעונה לא, אבל אנחנו הקרובה. יכולים להמר. אני חושב אני מסכים עם סתיו שאולדיפו האולסטאר, על אחת כמה וכמה אולדיפו שראינו לפני שנתיים, אנחנו לא נראה השנה. אבל אם אנחנו נראה את אולדיפו, אבל אנחנו גם לא נראה את אולדיפו שהוא היה צל של עצמו שנה שעברה. אני חושב שהבעיות שלהם לא רק מתחילות במה אולדיפו יהיה. אני עברתי לקמפ סגב, כאילו מיילס טרנר זה... בואו. זה מבחינתם כבר חסר ערך, הם מאמינים שזה הדרך שלהם. אין הם אפילו מנסים שמועות. להעביר אותו. אין שמועות רציניות לטרייד, וגם לא נראה לי שקונים, ואני חושב שמיילס טרנר, it is what it is, שהוא שחקן בסדר, שחקן הגנה לא רע, מתאים בצורה נוראית לסבוניס, והרבה פחות טוב ממה שהשכר שהוא מקבל, נכון לעוד פעם הרייט של גבוהים, ממש טוב, אז הוא הרבה פחות טוב לכל שכר. אם טרנר לא מסוגל, סליחה, אם טרנר לא ירים את מה שהרמה שלו, ואולדיפו הוא פחות טוב, וברוקדון הוא ממש אחלה, אבל בערך פה נגמר הטלנט הרציני של הקבוצה, אז סבוניס מה, כאילו... איפה זה נגמר? אחרי מי? כאילו, יש לך טרנר שהוא לא משהו, אולדיפו שלא יהיה משהו, טי.ג'יי וורן שהוא בסדר, דומנטס שהוא אדיר, זהו, זה כאילו... וברוקדון שהוא הכי לא, חשוב. אבל בסדר, זה כאילו זהו, זה קבוצה... אתה אומר זהו, אבל אמרת שמות שבין בסדר, יש כמה שמות של שחקנים שהם טובים, בסך הכל יש פה חמישייה שהיא... שהיא מה. לא, אבל רגע. באתי בגישה שלך כשהלכתי לנתח אותם ולראות מה הם יעשו עונה, ואמרתי, אוקיי, אולדיפו כנראה לא יחזור לעצמו, ובמיילס טרנר, קראנצ'י לא טרנר היה. כנראה שלא יהיה. ואז הלכתי וראיתי שהם סיימו עונה שעברה במקום השישי ברייטינג הגנתי. למה שהם לא יעשו את זה השנה? אותו בייס נשאר, אולדיפו כנראה ישחק יותר מ-19 משחקים. והוא שחקן הגנה טוב. ואולדיפו הוא שחקן הגנה אדיר, ברוקדון כנראה יהיה אותו ברוקדון. אין סיבה שהם יהיו פחות טובים הגנתית. אם הם לא יהיו פחות טובים הגנתית, הם לא יהיו פחות טובים אם אנחנו כקבוצה. מסכימים ששיקגו משתפרים והם לא יהיו קבוצה רעה כמו שהם היו עונה שעברה, ואנחנו מאמינים שוושינגטון יותר טובים, ואנחנו מאמינים... זה נכון, אני רק אומר אז אני אשמח שהתחרות יותר טובה, שאתה לא צריך לתת בראש לניקס ולקליבלנד ולדטרויט ולשיקגו, גם אם... ורגע, ולאטלנטה ולוושינגטון, אבל אתה שזה כל מיני קבוצות שקיבלו בראש כל משחק. אבל אני יוצא מנקודת הנחה שהם לא יהיו פחות טובים מהון, אין סיבה שהם יהיו פחות טובים מאשר העונה שעברה. כי יש להם פחות קבוצות לתת להם בראש. לא משנה, הקבוצות מסביב השתפרו, הם לא יפרו ממקום רביעי למקום 12 באותה רמה של קבוצה. הם יכולים לרדת... חד משמעי, כן. יכולים לרדת למקום שביעי, יכולים לרדת למקום שמיעי, למקום 12? כל הקבוצות שציינת היו טובות מהם? כאשר אני לא סתיו חושב. בוחן את הכל בצורה יחסית, אז זה דיון אחר. האם הם כקבוצה, שים את אינדיאנה של השנה במשחק מול אינדיאנה של שנה שעברה, מי יותר טובה? בעיניי אינדיאנה של השנה יכולה לנצח את אינדיאנה של שנה שעברה. בסדר, זה לא מספיק אבל. חכה, עוד שנייה נציב אותם וניתן להם מספרים ואיזה מקום הם יכולים להיות. אבל כקבוצה, מעבר לזה שלדעתי השתפרה אינדיבידואלית ווייז, כאילו, איפה? תיקחו את זה בשחקן. אז אני אסביר. יש פה הרבה סימני שאלה סביב הקבוצה הזאת, כי דומנטס סבוניס אנחנו יודעים מי הוא, ומיילס טרנר, אני מסכים שאנחנו יודעים מי הוא, אבל שלושת השחקנים האחרים בחמישייה, סימני שאלה. מדוע? כי מלקום ברוקדון היה מלקום ברוקדון של החודשים הראשונים של העונה, שלא היה מלקום ברוקדון של השלושה חודשים האחרונים של העונה, אחרי שוויקטור אולדיפו הגיע. הוא היה לא טוב גם בעצמו. אז אולי אם יותר זמן ביחד ואימון וזה, אז אולי נראה את אולדיפו... אז בוא נעשה ממוצע שלו. או שתראה ממוצע של אולדיפו, של ברוקדון. אבל יש לך לכאן או לכאן. טי.ג'יי וורן, אחד השחקנים היותר מפלגים, כי אנחנו עוד שנייה נשמע סטאט עליו, אבל איך שהוא היה בבועה, זה לא היה איך שהוא היה לפני זה. אז אם אנחנו נראה יותר טי.ג'יי וורן, שלוקח על עצמו כסקורר התקפי, שאנחנו יודעים שהוא היה מסוגל, הרבה דיברנו על זה שבבועה הוא לא הראה יכולות חדשות, הוא פשוט הוציא לפועל יותר מהיכולות הקיימות אצלו כבר. הוא השתלט על ואקום של אולדיפו ושל סבוניס שלא היו שם. כן, אבל עכשיו הוא יכול לעשות את זה גם בתוך הרול שלו בשפע של המשחק, נכון, אני מסכים. אז אני חושב שיש פה מקום להגיד, הנה שלושה שחקנים, שמנו עכשיו את אולדיפו, וורן וברוקדון, ולהגיד, יש פה סקאלה של איפה שאתם מאמינים שהם יכולים להיות, ואם אתם מאמינים ששלושת השחקנים יהיו בקצה אחד של הסקאלה, זו קבוצה מצוינת, אם הם תהיה בקצה האחר של הסקאלה, תהיה קבוצה נוראית, ואיפה שאתם נמצאים באמצע, יכול להוביל עם קבוצה יותר טובה משנה שעברה, או פחות טובה משנה שעברה. אני מאמין שוורן יראה יותר השנה, אני מאמין שאולדיפו יראה יותר השנה, ואני מאמין שגם, לא בהרבה, אבל אני מאמין שגם ברוקדון יראה יותר ממה שהוא הראה בתחילת השנה,
אולי לא מספרית, סליחה, בטוח לא מספרית, אבל כקבוצה, אם היא תהיה מאומנת טוב, יש פה חומר שחקנים מצוין. טוב, אני חושב שזה אחת ו-TJ. הקבוצות שממש עקפו אותם כולם בסיבוב, וגם התרחיש האופטימי לא גורם לי להיות אופטימי לגביהם, כמו שהייתי לגביהם עונה שעברה. אגב, ברוקלין ווושינגטון לגמרי יכולות לעקוף אותן. זאת אומרת, ברוקלין לגמרי. יכולות. לא, אני מאמין שהם יעקפו אותה. וושינגטון אני לא בטוח. יכולה לרדת, אני מאמין שוושינגטון תעקוף אותה. מאמין? ברור שהם יעקפו אותה. פילדלפיה דני. לא תעקוף אותם? אני לא זכרתי שפילדלפיה היו מאחוריהם, אז כן. אוקיי, אז אנחנו מתחילים להסתבך פה. לא, מיקומוי זה יכולה להסתבך, וזו קבוצה טובה. כן, בסדר, אבל הם לא משחקים בוואקום, אני לא מסכים, הם לא נחלשו, ואפילו אולי ישתפרו רק מזה שיהיה להם עונדי פה יותר בריא, מעונה שעברה. ונוכח המצב, ו8 קבוצות יהיו טובות מהן. כן. שלא היו עונה שעברה. כי הם לא היו אותם קבוצות, אף אחד מהם היא לא אותה קבוצה. טוב, המזרח התחזק. בסדר. אבל דרך אגב, אני לא פוסל שטורונטו יהיו פחות טובים. אני מספיד את טורונטו כל שנה, ואז נחווה. אני לא חושב שטורונטו יהיו טובים, והם עדיין יהיו יותר טובים מהם, אבל אני קיצוני לגבי כמה לא טובים הם יהיו. טוב, 39.5 מקום שביעי במזרח. איזה מקום שביעי? איפה? כמה? 39. לא אמרתי סטאט. סליחה. טי.ג'יי וורן ב5 משחקים נגד קבוצות בבועה שהן לא נקראות מיאמי, 34.8 נקודות למשחק, 60.5% מהשדה. טי.ג'יי וורן ב4 משחקים נגד קבוצות בבועה שקוראים להם מיאמי היט, אוי, לא. 17.7, 52% מהשדה. לא, עדיין לא רע. עדיין אדיר. כן, עדיין טוב. טי.ג'יי וורן שחקן אחלה. כן. בסך הכל היה אצלי בפנטזי קורונה. אז, שרד את פיניקס. אוהב אותו. וגאס? 39.5 מקום 7. 38. מה וגאס? 39.5? במקום 7, כן. זה קשה. אני אעזור לך. 32. הדיסבליבר. אפילו ממה שווגאס נותנים לוושינגטון. 36. כמה נתנו לוושינגטון? 32.5. 40, מקום 60, הם לא מגיעים למשחקי דירוג. 40, מקום 60. לא מגיעים למשחקי דירוג. וואו. טוב, נייס. ואתם יודעים מי כן הגיעו למשחקי דירוג? לא מילווקי. לא מילווקי. מילווקי, רוטציות, אז בואו נדבר על יאניס אנטטוקומפו, קריס מידלטון, ג'רו הולידיי, ברוק לופז ודונטה דיווינג'נזו. תכלס אדיר. תכלס. הכל אצלהם אדיר. תכלס אדיר. כאילו סגה החמישייה הזאת. עמדת הדונטה הייתה יכולה להיות יותר טובה אם זה היה בוגי, אבל בסדר. אפרופו בוגי, בובי פורטיס מהספסל, די.ג'יי אוגוסטין, פט קונטון, טורי קרג, ברין פורבס. טנאסיס. וכמובן טנאסיס וניץ' סטאוסקס. ודי.ג'יי ווילסון. ואיי.ג'יי מוטגומרי. ומאמה דידי אקיטה. ג'סטין פטון. ג'סטין פטון שם? טרוויון גרם. מה אתה מדבר? זה אנשים שלא נמצאים שם. טרוויאן. כל מיני טו-ווייז ודברים כאלה. אתם יודעים מה הבעיה, אבל שמי עדיין שם? מי? בודנהולזר. קואוצ' בד. איך נפלו גיבורים? זה הבעיה? של מילווקי? רגע, בואו לפני שאנחנו מדברים על הפלייאוף, אנחנו מסכימים שזה נדבר על קבוצת הפלייאוף. לפחות העונה הסדירה הכי טובה במזרח. כן. כן. הם היו בקצב של 63 ניצחונות העונה. והם השתפרו על עונה שעברה. כנראה. לפי cleaning the glass, efficiency differential, בכל 11 העונות שלו בליגה, הקבוצות של ג'רו הולידיי תמיד היו יותר טובות איתו על המגרש מאשר בלעדיו. זה מדהים. אחלה הוא שיחק שחקן. בפילדלפיה. והוא שיחק בפילדלפיה של שנים רעות. כן. בעונות הראשונות לא, אבל הוא היה אולסטאר בפילדלפיה, לא? אבל לפני השנים הרעות האלה, או אחרי השנים הוא היה רוקי, הוא היה שחק לא רוקי, הוא היה כאילו, נותן עונה אחת סתם, בקבוצה. אתם רואים שלפני לא הרבה זמן הוא עשה 5 רגעים איקונים על פילדלפיה. כן, הוא היה עונה אחת עם הינקי לפני שהוא עבר, והוא היה קצת טוב לפני זה, הוא היה ממש טוב בעונה שהם היו גרועים, אבל אני לא חושב שהוא היה אולסטאר, אבל יכול להיות שאני לא, טועה. הוא היה אולסטאר. יכול להיות שאני טועה. אני אחפש את זה. בקיצור, אנחנו דיברנו על זה שבוע שעבר, או לפני שבועיים שדיברנו על ניו אורלינס, ונתתי איזשהו סטאט על איך שחקנים אחרים לצד ג'רו הולידיי, ואיך הוא תמיד הופך אותם ליותר טובים, לפחות מבחינת
הלוקס שהם מקבלים, ומבחינה כמובן הגנתית, והוא פיט מושלם. אני מסכים, כי אני חושב שזה פתר להם בעיה שהייתה להם עונה שעברה בפלייאוף, וזה איך אני מייצר התקפה שיאניס תקוע. ובלדסו לא הצליח לעשות את זה, וזה גם לא המשחק של קריס מידלטון. וג'רו הולידיי שחקן שיכול להניע התקפה, יכול להתחיל התקפה, יכול לייצר בעצמו, אם הוא לא יהיה לו פתאום איזושהי התרסקות לא ברורה, אז הוא מאוד פותר להם את הבעיה הזאת, בנקודות הספציפיות האלה שהיה להם בעיות בעונה הסדירה. סליחה, בפלייאוף. מעבר לזה, ברוקלין מצאו, בלי שום קשר לחובה להשאיר את יאניס וכל עתיד הפרנצ'ייז סביב ההחלטה של יאניס, יש להם חובה להתחזק רק בעצם העובדה שעוד פעם, המזרח הרבה יותר טוב ויהיה הרבה יותר קשה לנקנק אותו כמו שהם עשו עונה שעברה. ברוקלין היא קבוצה שבהינתן בריאות נותנת להם מאץ' קשה רק על סמך כישרון, ומיימי, לפחות על סמך מה שראינו, היא קבוצה שיודעת לעצור את מה שהם עושים, אז הם היו יכולים להתחזק, הם עשו את זה, הם עמוקים יותר, הם יכולים לשחק בכל מיני צורות סביב איך שיאניס משחק, ובעיניי ג'רו הולידיי זה שדרוג עצום. אתה יודע? דיברת על זה שבהינתן בריא ובהינתן ישמור על יציבות. הסטאט שדביר הביא, הוא 11 שנים, נמצא בקבוצות שהוא טוב יותר, הקבוצה טובה יותר כשהוא על המגרש, אז אין סיבה שיהיה פחות טוב. חוץ מהתרומה על המגרש של בלדסו, אצל בלדסו תמיד יש את הפחד הפסיכולוגי הזה, שאתה יודע שנגיע לפלייאוף ובלדסו יקרוס, ומידלטון לא יוכל לקחת על עצמו את המשחק והכל, ואצל ג'רו הולידיי זה לא קיים. זאת אומרת שפסיכולוגית, עוד לפני שנראה את הקבוצה הזאת בפלייאוף, אנחנו מגיעים, הקבוצה תגיע עם ביטחון לפלייאוף. נקודת תורפה קטנה שאני רואה, זה עמדת השוטינגארד. זרקתם מקודם שפט קונטון יכול לעלות בחמישייה, דונטה די וינצ'נזו, ברין פורבס, וסלי מתיוס בעמדה הזאת היה מושלם כקלעי שיכול לרווח ליאניס. בכלל הספסל שלהם מתקצר. מתקצר? כן. די.ג'י אוגוסטין וברין פורבס ופופי פורטיס וטורי קרג זה לא שדרוג על כל מי שעזב? אני מצטער, אני חושב שהיה להם... ג'ורג' היל מהספסל נתנה להם אחלה תרומה, לא רק כמנהל משחק, אלא כ-46% ל-3 הוא נתן. די.ג'י אוגוסטין היה סטארטר שנה שעברה. הוא היה סטארטר באורלנדו. האם הוא היה פוינטר סטארטר גרוע בליגה? מה זה משנה שהוא היה סטארטר? הוא עדיין יותר טוב ממחליף. נגיד, לא יודע, כי דניס צ'ורדר היה מחליף יותר טוב ממנו. טוב, אני אשאל אותך את זה אחרת. כמה נפילה וההתרסקות בין ג'ורג' היל לדי.ג'י אוגוסטין שאתה אומר נחלשו? כמה, מי עוד הם איבדו שאתה אומר כאילו, אוקיי, בובי פורטיס, טורי קרג? ווס מתיוס שחקן חמישייה, אבל הוא הכניס את דונטה וינצ'נזו במקום שיהיה עכשיו שחקן דונטה וינצ'נזו היה ממש אחלה. לא, אבל עכשיו במקום שיהיה שחקן ספסל. מי זה ברין פורבס? טוב, על אותו משפט שאמרת מי זה ברין פורבס, אני עונה לך במי זה פאקינג ווסט מתיוס. ברין פורבס צריך לראות אותו בחוץ למסגרת של סן אנטוניו שלא הצליחה בשנים האחרונות. אני מצטער. כשאתה מדבר על השחקנים מחליפים, זה שחקן שיודע להיכנס ולא... דרך אגב, הם לא איבדו את ווסט מתיוס, הם איבדו את... טוב, בסדר, זה מתחלף, לא משנה. שכח מה שאמרתי. אני לא קונה את מה שאמרת. הם לא נחלשו בספסל, הם מילאו... סטרלינג בראון? בסדר, alright. לא? No love for סטרלינג? לא. הם השאירו די.ג'י ווילסון, זה העיקר. טוב, מה... אני רציתי להגיד דבר אחד. דיברנו על זה במהלך הפלייאוף עצמו, אבל אנחנו... דיברת סתיו על העונה הסדירה, ובואו נדבר קצת על הפלייאוף. האתגר הגדול שלהם יהיה לעשות את האג'אצמנט הנכונים, בסיטואציות הנכונות, כי קלוץ' בד לא הראה שמסוגל לעשות את זה, והתקיעות שלו מול מיימי היה נראה... זה הרגיש פתטי, זה הרגיש כמו בן אדם שהוא לא, אתה רואה אותו, והוא לא מצליח לעשות שינויים שיאפשרו לו לשחקנים שהם קלירלי טובים, אם לא יותר, לפחות באותה מידה. אני מסכים ב100%, הפלייאוף הפריע לי מאוד, בגלל שאני חושב שזה העמיד את יאניס בסיטואציה מאוד מאוד בעייתית, ויכולים לעשות איתו המון דברים אחרים, וקואוץ' בד לא עשה את זה. אבל זה קצת מצחיק שהם ידעו, במקום לטפל בבעיה אצל המאמן, טיפלו בבעיה בסגל. כמו שאמרתי, אם אתה תקוע והדבר היחיד שאתה עושה ממש טוב לא עובד לך, כנראה מול לא מעט קבוצות יכלו, לא הרבה קבוצות יכלו לתקוע ככה את מילווקי כמו שמיימי תקעו אותם. אבל טורונטו עשו את זה שנה לפני.
בסדר, טורונטו... פילדלפיה תיאורטית יש לה את הכלים כדי לעשות את זה גם השנה, זאת אומרת, הקבוצות במזרח די בנויות כדי לעצור את לא מילווקי. בטוח, אבל לא משנה, שנייה. ברוקלין עם דורנט. ולא יעצרו את יאניס, זה יהיה ניצחון בגלל דברים אחרים לגמרי. אז אני חושב שהם ניסו לפתור את זה בזה שיהיה להם עוד שחקן ליד יאניס, שיוכל להניע את ההתקפה ואת הדברים שהם עושים, ורק כדי זה שהגנה צריכה להתמודד אחרת עם עוד מישהו, זה יעבוד. אני מסכים, עד שלא יראו לי שהם יכולים לעשות adjustments, אני אאמין שברגע שמישהו יצליח לעצור אותם, הם לא יצליחו להתגבר על זה. debatable, כמה באמת הדבר הזה הוא ניתן לשחזור. והאם זהו בדיוק עכשיו שיש להם שנה להתכונן, האם הם יכולים להתכונן ספציפית מול הדבר הזה, והאם המיימי הבא תוכל לעשות adjustment נוסף לראות משהו שהם לא. וגס. 49.5. איזה מקום וגאס נותן לה? 49 זה מקום ראשון, 4 יותר מבוסטון עם 45. 53. וואו. אתה מדבר על עונה של 72 משחקים. בסדר, אבל הם ניצחו אבל זה עונה מילווקי. שעברה 56 משחקים בעונה של 70 ומשהו. זה מילואקי, 54, מיאניס, אני עוד בסדר. ניסיון, עונה וג'רו. סדירה? כן? צריך לזכור שברוקלין בעונה הסדירה סביר שייתנו קצת לקיירי לנוח וייתנו לדורנט לנוח. ברוקלין יהיה להם מאוד קשה בעונה סדירה, לא, כי דורנט בטוח לא ישחק back to backs, וגם כנראה עושה לו קיירי כמה לא. אתה? 55. לא חושב שבאמת יהיה מאבק על המקום הראשון אני גם במזרח. לא רואה את זה קורה. בעונה הסדירה. כן. אני חושב שיקחו להם יותר משחקים רק ממה שדיברנו קודם, על ההתחזקות של הקבוצות. אוקיי. אז כמה? כמה אני דברים? אמרתי 52. סליחה. לא, יכול להיות שלא אמרתי. כולנו באובר. עדיין כולנו באובר. סדיו מבזק! מבזק! ואז אחרי המבזק אנחנו נסיים ונחזור בפרק שנקליט מיד בצמוד לפרק הזה. כן. המבזק, חברים. סגב, לפני שאתה מתחיל. מה עשה אני את זה היום? רציני. תעשה את זה רציני. רציני. כן, יעקב הכי מהיר. יעקב אחי מאיר, שינית לי את כל הזה. מאמן ליברפול, הוא נבחרת צרפת לא, לא, לשעבר. לא, לא, זה לא כך. אם לא יעקב הכי. ג'רארד אוליה נפטר. איך קוראים לו? ז'ראר הויה. מה, הוא נפטר? ככה כותבים ז'ראר הויה? הולייר. הוליה. חולייר. מאמן ליברפול ונבחרת צרפת לשעבר, ז'ראר הויה, נפטר בגיל 73. הוא אימן את פריס סן ז'רמן ואולימפיק ליון לאליפויות בארצו. ובתקופתו, בליברפול, זכה פעמיים בגביע הליגה, בגביע ה-FA ובגביע הוופא. בליגת הבייסבול האמריקאית, הקליבלנד אינדיאנס יחליפו את כינוייהם לאחר למעלה מ-100 שנים ו-17,000 משחקים. למה הם משנים? TBD בינתיים קליבלנד בייסבול טים. כמו וושינגטון. סתם. ולבסוף, בקניון בריברסייד, קליפורניה, מה? בקניון בריברסייד, קליפורניה, 2 שוטרים סמויים הצליחו להוריד את הפשיעה. השוטרים שהתחפשו לסנטה קלאוס ואלף, זה מצחיק, כי יש גם כזה וגם כזה. עצרו זוג גנבים שניסו לברוח עם רכב מהחניון. טוב. זהו, זה קצת נקטע לי, כאילו זה סוף המבזק, ואני צריך שאתה תסביר לי מה הסיפור. 2 שוטרים החליטו להוריד את הפשיעה בקניון, וכדי לעשות את זה הם עשו מבצע אנדרקאבר, ומבצע אנדרקאבר זה שאחד מהם התחפש לסנטה קלאוס, ואחד מהם התחפש לאלף. ואז הם שרו בקניון הרבה זמן, וזהו. סרטון שפורסם על ידי משטרת ריברסייד, הראה בעצם את התפיסה של אותו גנב. אוי, זה אדיר. ותקשיבו. אוי, זה צריך להיות קורע. זה סרטון מעולה. רצים אחריו אלף וסנטה? אתה רואה אלף מוציא אקדח לא. ומאיים על פושע ואומר לו רד לברכיים. וואו. ואז סנטה, עכשיו הם היו 2 גנבים שעשו את זה ביחד, אז אחד עם פושע אחד, ובשני סנטה מתקל את הפושע השני ועושה לו טייק דאון של פוטבול. אדיר. אם האלף ממש נמוך זה מושלם, אבל לא. אני סביר שהוא בטח כזה ענק. אתם רוצים לראות? אנחנו נשמח. זה היה מבזק, דביר. תודה רבה. אז אני אגיד מילות פרידה בזמן שאני מעביר לכם את הסרטון, ואז אתם תוכלו אולי, אני יודע, להגיב עליו תוך כדי שאני אומר את המילות פרידה. כן, דביר, מה מילות פרידה? פיליבסטר. טוב, אז זה היה הפרק של תראו את הסרטון. זה היה הפרק שמסכם את הבית המרכזי. אנחנו נגיע עוד מעט עם פרק נוסף, שמסכם את הבית הפסיפי. דבר לאט יותר כדי שנראה. אמרתי הפסיפי. מה זה מקווה ששלחתי את הסרטון הנכון? לא,
שלחת את הסרטון הנכון. מה אתם רואים בינתיים? עם זאת, אני חושב שאולי שלחת את הסרטון הלא נכון. לא, שלחת את הסרטון הנכון. אוי, האלף אדיר. האלף אדיר. האלף. אוקיי. טוב, הסרטון יעלה במקביל לפרק. כן, אנחנו תמיד מבטיחים את זה וזה אף פעם לא קורה. הפעם אני מבטיח וזה יקרה. תודה רבה לכם, אנחנו נתראה בקרוב. תודה רבה, ביי ביי ביי. ביי.